שמעון בר יוחאי זה קונסנזוס. כל העולם יודע מה זה רבי שמעון בר יוחאי. אפשר להיות חוג כזה, חוג אחר. יהודי שומר תורה ומצוות במידה מלאה. יהודי שלעת עתה לא שומר. גברים, נשים, טף, כולם בקונסנזוס עם רבי שמעון בר יוחאי. היום זה יום השמחה של רבי שמעון בר יוחאי. זה יום מסוגל להכל. לבריאות, לישועות בכל הדברים, לפרנסה טובה, לדחת מהילדים, מהמשפחה, הכל. היום ביום ל"ג בעומר. אנחנו יודעים שבל"ג בעומר עם ישראל נוהג לעשות פעילות מיוחדת עם הילדים. הילדים, הבל תינוקות שאין בהם חטא, הבל שאין בהם חטא, תינוקות, זקים, ילדים עד גיל בר מצווה, טהורים, קדושים. הרבי מלובביץ' אמר שרבי שמעון בר יוחאי נמצא בתהלוכות שעם ישראל נוהג לעשות בל"ג בעומר. אם אתם רוצים דברים טובים לעצמכם, בריאות, פרנסה, נחת וכל הדברים הטובים, אל תפספסו. תלכו, תחפשו את הנקודה הקרובה של התהלוכות שנמצאים באזור שלכם ותצאו ותצעדו יחד עם הילדים. ל"ג שמח ובריאות טובה והצלחה, ושהמשיח יבוא, אמן ואמן.